הפועל תל אביב פתחה את העונה עם ניצחון כאן בבלומפילד 1-0 על מכבי נתניה בזכות שער עצמי, אמנם במאזן של הפועל תל אביב יש שער זכות אחד, אבל בינתיים השחקנים של אסי דומב לא מצאו את הרשת במשחקי הליגה העונה. כדור לעבר ורמוט, מנסה להשתחרר מהלחץ הזה של ביטון, עכשיו גם מנער מעליו את שבתאי. ניסיון יפה של ורמוט! איזה שער אדיר! גילי ורמוט, בדקה השישית, מעלה את הפועל תל אביב ליתרון 1-0 מול הפועל חיפה. ורמוט משתעשע שם על חשבונם של ביטון ושבתאי, כולם מצפים למסירה, וגילי ורמוט יורה, וברקוביץ' אוהב לראות את זה. קובר נוגע בכדור וזה לא עוזר לו, הכדור נכנס. הפועל תל אביב 1, הפועל חיפה 0. איקנדה, זה יכול לעלות לו ביוקר. ועכשיו סטיבן כהן, והכדור שלו בחוץ. אוסטווינד עם הכדור הארוך הזה, וזה בידיים של עמוס. איזו טעות של עמוס! מזל גדול. חוסר העונות של דני עמוס יכל לעלות לו ולהפועל תל אביב ביוקר רב. אבו אליג'ה חופשי לגמרי על הקו הימני, מקבל את הכדור הזה. גוזן ברחבה, ורמוט, זגורי, סגיב יחזקאל. ורמוט, אבל קובר יוצא טוב, כן, מהפועל תל אביב. שגיב יחזקאל ברחבה, גוזלן. איזה גול! 2-0, הפועל תל אביב! שובל גוזלן מגיע בצורה מצוינת לכדור הזה. מן האוויר, שם אותו בפנים. וברקוביץ' יכול להיות יותר ממרוצה כאן ביציע. עכשיו גוזלן שם, שבתאי, מאבד את הכדור לזגורי, גילי ורמוט משתחרר מצוין. אבו אליג'ה למרכז, גוזלן, איך הכדור הזה לא בפנים? לא יאמן, פעולה גדולה של גילי ורמוט, מכניס כדור עומק לאבו אליג'ה עם כדור רוחב גדול. אני לא יודע איך אפשר להחמיץ ממצב כזה. אבו אליג'ה, גוזלן, איזה סיבוב ענק על דיאנסקס, גוזלן, זה בחוץ! יש לו עד עכשיו לשובל גוזלן שער אחד, ועכשיו מניין ההחמצות שלו עולה לשלוש. גילי ורמוט עם הכדור הקצר הזה מקבל בחזרה מיחזקאל, ועכשיו בהגבהה, והשלישי ברשת! איזו כניסה נהדרת של סשה! 3-0, הפועל תל אביב! החגיגה באדום נמשכת בבלומפילד, ומסכן קובר השוער הצ'כי של הפועל חיפה, ומבסוט אייל ברקוביץ' ביציע כאן בבלומפילד. אין הגנה להפועל חיפה, רק שלושה בקו האחורי כרגע. האם הפועל תל אביב תפיק את הרביעי בהתקפה הזו? שון מלכה עכשיו עובר את ורד, מעביר את זה לצד השני, והנה ורמוט והכדור שלו בחוץ. ורמוט במצב מצוין להפקעה, מוצא את הרשת החיצונית. בינתיים אנשי הפועל מסמנים, נעשה את החילוף אחרי כדור הקרן הזה. איזו הצלה של דני עמוס, ושוב דני עמוס, הכדור אצלו. נגיפה של סטיבן כהן, עדיפה של עמוס, ושוב עמוס על סטיבן כהן, והכדור אצל השוער. הגיע גם צהוב לסטיבן כהן. דני עמוס לא ממוקם טוב, ושבתאי מסובב את הכדור, ועמוס לא ממוקם טוב ומגיע מצוין לא לכדור הזה. לא ממוקם טוב, בעיטה לפינה רחוקה, הכדור היה נכנס. מעביר את הכדור לצד השני, אבו אליג'ה פנוי כאן, משאיר את הכדור למלכה, ומלכה עושה את הכניסה, ומלכה בועט, והכדור שלו היה קרוב.
ניצחון יפה להפועל תל אביב, הערב כאן בבלומפילד, 3-0 על הפועל חיפה, הצגה גדולה של גילי ורמוט, שהבקיע את הראשון, וסידר את שני האחרים, לגוזלן בדקה ה-20, לסשה בדקה ה-59.